אני לא מצליח להבין איך הצמח הזה לא נמצא בכל גינה ביתית. אהלן חברים, כאן מורדי ממשתלת מרמלשטיין, ועל מה אני מדבר? אני מדבר על טפוצ'ינה. נתחיל ונדבר קודם כל על המרקם של העלה. קצת קשה להעביר אותו, אבל אני מאמין שדרך התמונה אפשר לראות. הדבר הזה הוא כתיפתי לחלוטין. תראו איזה שתיל יפה, אולי נבודד אחד כדי שתבינו מה אתם רואים מול העיניים. תראו איזה יופי. הדבר הזה ירוק כל השנה, במהלך החורף, מחליף טיפ-טיפה את העלים שלו, נשאר לנו פה אחד, זה לא דוגמה קלאסית, אבל ממש מגיעים אפילו לצבע הרבה יותר כתום, עלה פה, עלה שמה, עלים גדולים, אז זה לא מפריע לנו מבחינת לכלוך. בדרך כלל הוא מתחיל את הפריחות שלו קצת יותר מוקדם מיוני-יולי, אבל השנה הוא קצת איחר, אפשר לראות פה את העמוד פריחה, בסדר? זה ממש ההתחלה. תראו את כמויות הפריחה שיש על הצמח הזה. הטפוצ'ינה הזאת, טפוצ'ינה שכבר עברה חורף, וגדלה מאוד, ואנחנו לא גזמנו אותה. אנחנו כן נמליץ למי שרוצה לשמור אותה צפופה ומלאה כמו השתילים האלה, בסיום החורף, איפשהו בפברואר, מרץ, לבצע לה גיזומים, ואז היא פורצת ומלאה, וקל לשמור אותה. זה בערך שיא הגובה שיכולה להגיע בלחץ. והפריחות באמת, באמת, תראו איזה צבע מטורף, המרקם, הצורה של הצמח הזה. אתם מכירים אותי, אני לא סתם אומר, זה באמת, באמת צמח מיוחד. קחו לעצמכם את הבוצ'ינה אחת כזאת לגינה, שימו אותה במקום, היא צריכה חצי יום שמש ומעלה, היא יכולה להישתל גם במחלים קצת יותר גדולים או באדמה, תגידו לי אחרי זה תודה. וכמו שאתם מכירים אותי, ארגנתי לכם מבצע סוף הדרך על שני גדלים של הבוצ'ינה, עלי רחב, זה הכל נמצא באינסטגרם שלנו בסטורי, על הדרך אתם מוזמנים לעשות לנו עוקב כי שם הדברים קורים באמת. הלינק נמצא פה בפרופיל למעלה, בלמעלה של הפרופיל אפשר למצוא את הלינק לאינסטגרם שלנו. אז לכם רק נשאר לרוץ מהר לתפוס לפני שיגמר, למרות שהבאנו מלאי יפה. שיום נפלא, מורדי, משתלת מרמלשטיין, מושב גני טל.